טוב חברים, ברוכים הבאים למדריך על האלפר. במדריך הקרוב אני אראה לכם את אחד מהמערכות הכי בסיסיות שיש למשחק להציע, מדריך האלפר, מה שאפשר לנו לעשות AFK בלילה. כמובן שזה משהו שכולכם מכירים ככל הנראה, אבל אני אראה לכם כמה דברים קטנים וטריקים ספציפיים כדי להפוך לכם את השימוש באלפר בכמה שיותר יעיל. דבר ראשון, האלפר זה כל שלישיית מקשים הזו כאן, בסדר? הראשון זה ה-Hunting Logs. פה אתם יכולים לראות את כל ההיסטוריה של האימונים שלכם מהעבר, אוקיי? כל מה שאתם צריכים לעשות זה לפתוח את המפה שבה התאמנתם. אם אני התאמנתי עכשיו סתם באטלנס, זה מראה לי התאמנתי למשך 10 דקות, זה כמות הדמג' שעשיתי, זה כמות ה-XP שקיבלתי וכדומה. אוקיי? זה דבר ראשון מהאלפר. ניתן לגשת באלפר בכמה דרכים. המקש הראשון זה Z, דרך המקלדת, או דרך הגלגל שיניים פה מצד שמאל למעלה. אוקיי? אם אתם רוצים Z, זה מביא אתכם למסך הזה. החלק הזה כאן, זה שואל אתכם מהו הטאק ריינג' שלכם, מה מרחק תקיפה שאתם רוצים לדמות שלכם. יש 1 עד 8. שימו לב שלא כל הדמויות צריכות לשחק על 8, כי הטווח שלהם בעצם, הטווח של האביליטי שלהם הוא הרבה יותר נמוך. אז אם תשימו את זה נגיד 8 והטווח ההתקפה שלכם הוא 6 בכלל, אתם תשימו לב שהדמות שלכם כל הזמן זזה. אז תשחקו עם זה טיפה עד שאתם מרגישים שזה נוח לכם. ה-V הזה כאן, זה use regular attack. אין סיבה להשתמש בזה אם אתם לא נגיד עד רמה 20 או 30, שאתם מקבלים את הסקיל הראשון שלכם. ברגע שהסקיל הראשון שלכם מגיע, אתם צריכים להוריד את זה כבר ולא להשתמש בזה יותר, כי מה שזה עושה בעצם, זה עושה שכאילו אתם תתקפו עם האוטו אטאק שלכם, שזה המקש השמאלי בעכבר. זה ההתקפה הרגילה שלכם, היא לא עושה כמעט דמג', אין סיבה להשתמש בזה. הלאה. Target Concentrated Area. מה שזה אומר בעצם זה, אם אני מסמן את זה V, אז הדמות שלי תתעדף לתקוף קודם כל אזורים שיש בהם יותר מפלצות. כלומר, אם יש מפלצת אחת קרובה אליי או 4 עומדות רחוקות ממני, אז זה תלך ל4. זה נחמד, אבל בגדול זה גם טיפה מסכן אתכם, מהסיבה שאתם בעצם תמצאו את עצמכם מתעלמים מהמפלצות שעליכם, ויש מצב טוב שזה יהרוג אתכם. כי אם יש לכם מפלצת אחת שתוקפת אתכם, ויש בספוט איפשהו גוש של 8 מפלצות, אז הוא יתקיף את 8 מפלצות, ואז כאילו אתם תמותו מהמפלצת אחת שתוקפת אתכם. ה-V הבא זה use skills closely. בעצם מה שזה עושה, אם תראו, אני חושב שאני אפעיל את האלפר פה, אז הוא יתקוף מהמרחק, מאיפה שהוא נמצא בעצם. אם אני שם use skills closely, אתם תראו שהוא התחיל לרדוף אחרי המפלצת ויתקוף אותה רק מקרוב. אוקיי, אני אתן לכם דוגמה, הנה כאן. רגע, אני צריך לשמור את זה. עכשיו הוא התחיל לתקוף את המפלצת רק מקרוב, הוא רץ עד אליה ותוקף. זה משהו שהוא טוב לדמויות כמו BK, Illusionite וכדומה. דמויות שצריכות לתקוף מטווח של מילי ריינג'. ה-V הבא זה בדיוק הפוך, Long Distance Counter. בעצם לתקוף מהמרחק המקסימלי שמתאפשר מהטארגט. אתם רואים? ממש מהקצה השני, תוקפת הכי רחוק שיכולה. זה ממש טוב לקוסמים ודברים כאלה. ה-V הבא זה Original Position. זה V מאוד מאוד חשוב, מהסיבה שזה שומר על הדמות שלכם במקום ספציפי. כלומר, גם אם אתם זזים וכדומה, זה תמיד יחזור. שימו לב, אם עכשיו אני לוחץ, זה יחזור לנקודה שבה הפעלתי את האלפר. שהנקודה הזו היא ממש כאן. בדיוק. זה משהו שמאוד חשוב, מסתבר שזה לא שם, זה כאן. זה משהו מאוד מאוד חשוב, שימו לב, אתם יכולים גם להוריד את זה, ואז זה סובב חופשי, אבל בגדול, זה מה שזה עושה. המספר פה זה כמות השניות, שבה אתם רוצים, כלומר, אחרי המספר שניות הזה, הוא יחזור לספוט. נחמד. V הבא, Potion. Potion זה הדבר שמעלה לכם את ה-HP, זה. אם אתם מסמנים את זה, אתם בעצם נותנים הוראה לאלפר למלא לכם HP בצורה אוטומטית. איך, באיזה כמות, זה כבר אתם רוצים פה על הגלגל שיניים, אתם תראו שכאן, באוטו אופשן למעלה אתם צריכים לסמן, זה בעצם הבר של ה-HP שלכם לצורך העניין, שזה כאילו 100 נגיד, או נגיד 95 או 90, לא משנה, וזה כאילו 10% או משהו כזה, אתם צריכים לסמן, נגיד אם בא לי שבשלושת רבעי HP זה ירפא אותי, אז אני אשים את זה באזור, אז זה כאן. נחמד, עושים save setup, ואז פשוט תשתמש פושן כל פעם שהוא צריך. בנוגע לאוטו-היל, שזה ספציפי לדמויות מאוד מסוימות, זה לא ייראה ככה אצלכם, לא סתם בחרתי אלפית, כי יש לה את האלפר הכי מורכב, ואנחנו נעבור על כל הדברים, אבל בגדול אוטו-היל עושה שאם אתם מסמנים את זה, אז הדמות שלכם יכולה להשתמש בסקילים של ריפוי שלה, לאלפית שמנו מה יש את הסקיל הזה שנקרא היל, במקום פושן, ואז מה שבדרך כלל עושים, שמים את הפושן טיפה יותר נמוך ואת ההיל טיפה יותר גבוה, ואז כאילו כשיורדת
הרמה הזאת היא תרפא את עצמה, ואם תקבל מכה כזאת יותר חזקה אז תשים פושן. אוקיי? זה מה שנקרא מאוד מאוד חשוב. והחלק הבא, לכל דמות שיש באפים כלשהם, יש באפים לקוסם, יש באפים ל-BK, יש באפים לאלפית, כל דמות שיש לה באפים, היא כנראה יכולה לתת אותה גם לפארטי. אם מסמנים את ה-V הזה, זה אומר שאנחנו רוצים גם להכיל את הבאפים שלנו על הפארטי. ספציפית באלפית זה קצת מורכב, אז נראה לך. לוחצים על הגלגל שיניים ונפתח עם המסך הזה. החלק הראשון, ה-V הראשון שאתם עושים, זה בעצם אתם נותנים לו הוראה של כל כמה זמן לחדש את הבאפים. לאלפית יש המון באפים, אז כאילו צריך לקחת את זה בחשבון, אבל אם יש לכם רק באף אחד, אתם יכולים לעשות את זה כל עוד מה, 2 דקות, דקה, תלוי בכמה זמן הבאף שלכם נשאר. אני שמתי 60 שניות. באף ריינג', כלומר מאיזה מרחק אני רוצה לתת באפים לפארטי, שימו לב שזה עובד בדיוק כמו זה. אם הריינג' יותר גבוה, אז היא תזוז כדי לתת באפים. אבל זה, הבאף של האטאק ריינג' לא משפיע על זה. כלומר, אם אני תוקף רק על 6, והבאפים שלי על 8, אז היא תלך לשים באפים ב8 ותחזור לאזור של ל-Original Position ותמשיך לתקוף בריינג' של 6. ודמויות שיש להם היל, כמו למוריה ואלף, יש גם את האזור הזה. אם אני מסמן את זה, זה אומר כאילו שאני גם מרפא את הפארטי שלי. ופה זה המד של באיזה HP החברי פארטי שלי או החבר פארטי שלי שצריך כרגע היל, צריך להיות כדי שההיל יופעל עליו. עכשיו, בנוסף לזה, יש פה את הגלגל שיניים הזה ספציפית, די בטוח שיש את זה גם ללימוריה, אבל בוודאות יש את זה לאלפית, שזה, לוחצים על זה, זה שואל אתכם בעצם באיזה ספל אני צריך להשתמש כדי לשים את הבאף הזה, לשים את ההיל הזה. שימו לב שהספל צריך להיות על הבר, הוא חייב להיות על הבר כדי לזהות אותו. נפתח לכם ככה, אתם לוחצים, עושים Save Setup, Save Setup, Save Setting, שלום על ישראל. החלק הבא זה החלק של ההתקפות. בשביל שההתקפות יופיעו לכם כאן, כשאתם לוחצים על זה, אתם צריכים שכל ההתקפות יהיו על הבר. אתם צריכים לסדר את זה. החלק הזה של ה-Basic Skill זה ההתקפה הראשית. זה מה שהדמות תמיד תשתמש בה. כשאתם שמים אותה כאן, לצורך העניין אם אני שם את זה, אם אני שם את ה-ability הזאתי, אז היא תתחיל להשתמש בספל אחר. אתם תראו. אתם רואים עכשיו היא יורה קדימה, לפני שנייה היא ירתה מלמעלה. זה ה-Basic Skill שלכם. זה ספיל, בספלים פה, בחתיכות כאן, זה ספל של Activation. כלומר, אתם צריכים לשים את זה עם condition מסוים, עם תנאי מסוים. ספציפית, אני יכול לשים את ה-ability הזה ולהחליט שאני בוחר באופציות האלה, זה כמה אופציות של condition. האופציה הראשונה זה נגיד delay condition, כלומר כל 5 שניות להשתמש ב-ability הזה. זה ממש טוב להשתמש בחלק הזה כאן להתקפות כמו נגיד הכדורים של הלימורה, שכזה יש להם CD, כלומר יש להם קולדאון שצריך לחכות להם, או כל התקפה שיש לה בעצם קולדאון בגדול. אז לוחצים כאן ועושים לה כל 5 שניות, אם נגיד ההתקפה יש לה 10 שניות קולדאון, אז אני תשם כל 5 שניות לבדוק אם היא מוכנה ולהוציא אותה. זה ה-delay condition. זה monster condition, כלומר בסיטואציה שקשורה איכשהו לסביבה שלך. ה-V הראשון זה monsters within range, כלומר, ופה מסמנים אגב זה הולך ביחד, כמו שאתם רואים זה נחבא ונדלק ביחד, אז כשיש יותר מ5 מפלצות באזור התקיפה שלי, אז אשתמש בספל שאני שם כאן, או 4 או 3 או 2, או פה, כש5 מפלצות או יותר תוקפות אותי, אז אשתמש בספל הזה. זה מה שזה עושה. יותר מאוחר במשחק, אתם תפתחו משהו בעץ מאסטר של רמה 800 שלכם, שנקרא Debuff Explosion. זה משהו ברמה מאוד מאוד גבוהה, לדעתי באזור 1200 פלוס, אין סיבה נראה לי להשתמש בזה לפני. פה זה סוג של דמג' נוסף שמתווסף לכם, על סמך דיבאף שיש על הטארגט שלכם. ופה באקטיביישן הזה אתם תראו מתווסף לכם משהו נוסף, את החלק הזה, וכשאתם לוחצים על זה, אתם בעצם גורמים למשחק, ואתם לוחצים כאן, להשתמש בטריגר בשנייה שזה מתאפשר. זה מה שתזכרו לקראת שתגיעו לרמות יותר גבוהות, תזכרו את זה. יפה. החלק האחרון בדף הראשי זה הבאפים. פה בבאפים, ממש כמו בספלים, אתם צריכים שהם יהיו על הבר שלכם בשביל שתוכלו לשים אותם. אחרי זה מה שאתם עושים, אתם פשוט שמים אותם כאן, ואז בעצם מסמנים פה ב-V, ואז בעצם כל הבאפים שלכם תמיד, כשמתאפשר, אתם תשימו אותם על עצמכם ועל חברי הפארטי שלכם. באף אייטם
אין לי את זה כאן על השחקן הזה, אבל אתם בטח עשיתם את המשימות, ויש לכם כל מיני שוריקנים כאלה של אקסטרה XP, אז אתם בעצם תלחצו כאן ופתח לכם כזו שורה עם הבאפים שלכם, אתם תוכלו לשים, ובעצם להבטיח שהוא יחדש את הבאפים כל הזמן. כלומר, את ה-XP כל הזמן בגדול. אוקיי, סיימנו במסך הראשון, בואו נסתכל על המסך השני. במסך השני זה בעצם האיסוף שלכם. זה ההתקפה וזה האיסוף. גם פה יש ריינג' 1 עד 8, עדיף להשאיר את זה על 8 כדי שלא תפספסו שום דבר. שלושת הווים האלה הם בעצם ווים שהם לא כל כך עובדים כמו שצריך. האייטם זה בעצם לעשות ריפר לאייטמים שלכם באופן אוטומטי. המון זה למפלצות מון שלכם שנמצאות במקש Y. והגרדיאן זה כל הפנטזמת סטיד, אייס דרגון, פירס ליון וכדומה. אפשר לסמן אותם, הם לא כל כך עובדים, אז אין סיבה כל כך להתעכב על זה. ה-V הבא זה acquire all items, כלומר להרים את כל האייטמים שנמצאים. לא הייתי ממליץ לעשות את זה, זה מלא לכם את התיקים ממש תוך שנייה, עדיף שלא. ה-V הבא זה acquire selected items, כלומר להרים דברים ספציפיים. לדוגמה, set item זה התיקים. אם אני רוצה שאני ארים התיקים כשהם נופלים סביבי באופן אוטומטי, אז אני נלחץ על set item ועשה add. set item ושאיר את זה ב-V. excellent item זה חפצי excellent. event item זה דברים כמו card pieces, maple leaves, הביצים של המון, ב-event ביצים וכדומה. ג'ול וג'ם זה מה שאנחנו מכירים, זה ה-blessים, סולים, קריאיישנים, לייפים, כאוסים, זה כל הדברים האלה. זן זה כסף, ואקסטרה אייטם זה דברים ספציפיים שאתם רושמים. אני הוספתי פה סתם דוגמה את הקוין, כדי שתרים לי קוין או מירקל, ואת האלנה סלטר, הכניסות למייז אוף דימנשן, למבוך הממדים. אני יכול להוסיף כל מה שבא לי, אני יכול גם להחליט שבא לי שיהיה פה, לא יודע מה, קונדור, רושם, עושה עד, שומר. ואם בא לי עכשיו למחוק, מסמן, מוחק, שומר. נחמד מאוד. והמסך האחרון, מסך יחסית קטן, Auto Accept Friend, כלומר כל מי שולח לכם Friend Request, מאשר אותו אוטומטית. כל מי שולח לכם בקשה להצטרף או להתקבל לגילדה, מאשר לכם אוטומטית. ו-Use Elite Mana Potion עושה שגם אתם תשתמשו, שזה ישתה לכם גם Mana Potion אוטומטי. כלומר אם נגמרת לכם המאנה, זה ישתה לכם גם Mana Potion. זה הכל, אחרי שאתם עושים הכל, עושים Save, ושלום על ישראל. אם יש לכם שאלות, מוזמנים לגשת לדיסקורד, לשאול אותי בפרטי, לשאול בערוץ הראשי, מה שבא לכם. יאללה, נתראה פעם הבאה.